עדיין אין לו לניסו, הולך לבד בוו, יפה מאוד. כשוויליאמס עולה לבוו כזה, אין מי שיכול לעצור אותו באירופה היום. עכשיו שמירה אישית של היוגוסלבים, ברקוביץ' מנסה לברוח מהשמירה, הולך אל הסל, או איזה יופי של סל של מיקי. הוא רימה את כולם. שיביוס, פרי שומר עליו, אל מריץ'. שוב, פטרוביץ' מעמדה נוחה, זורק ביד שמאל, הכדור בפנים. פטרוביץ', נדמה לי, מהווה גם כן בעיה. האמת... 26-22, הכדור של ברקוביץ'. וויליאמס. הלך יפה אל הסל, אבל זה יהיה סל שיחשב לכל דבר. הכדור הוצמד אל הקרש, והשופטים ראו. 33-30, ריסטנוביץ' מרכז. אל פטרוביץ'. שוב ריסטנוביץ', חופשי לזריקה, מריץ' עשה לו חסימה טובה. 35-30, 5 נקודות יתרון לפרטיזן בלגרד. האוסטי עם הכדור. מכבי תל אביב עדיין לא מצא פתרון להגנה של היוגוסלבים. פרי מוצא את הפתרון, פרי עם 83%. מן השדה, 5 מתוך 6. וויליאמס, ברקוביץ' עם הכדור. אימא ללאסוף. הכין את הכדור לאוסטי, לא יכול לזרוק עדיין. עושה טיול, טוב מאוד לפרי מתחת לסל. עזוב את הסל, איזו מסירה חכמה של מוטי אוסטי. 40-39 למכבי תל אביב. את ההתקפה האחרונה הזו, הם מעבירים זמן ולא יודעים אם יספיק להם. יספיק להם לעוד סל של סבוביץ'. השניות האחרונות של המחצית הראשונה, ועכשיו תם הזמן. 47 לפרטיזן בלגרד, 42 למכבי תל אביב, 5 נקודות יתרון לאורחים. לפנינו כעת ההפסקה, השחקנים יורדים למחצית השנייה, 51-44, 51-46. זה המצב כרגע. ג'קל למכבי תל אביב עכשיו. הכדור של דלי פגיץ' מול סילבר, הוא הצליח להתגנב ולעשות צהל. 57-52, 5 נקודות יתרון ליוגוסלבים. צימרמן עם הכדור. סוף סוף ג'ק צימרמן צולף מן הטווח שהוא אוהב לזרוק, 6 מטרים, 7 מטרים. 16 דקות לסיום המשחק. תל אביב צריכה לעשות משהו כדי להשתחרר מזה, פרי עושה את זה. פרי, להזכירכם, משחק חצי חולה. 9, הכדור לסבוביץ', לא, זהו פטרוביץ', שמנסה לברוח מההגנה הצמודה עליו. עכשיו סבוביץ', פטרוביץ', כדור נקי ויפה פנימה, בקשת גבוהה. 12 דקות, 38 לסיום, 5 נקודות יתרון לפרטיזן. מכניס טוב מאוד את האוסטי פנימה, יופי של סל. לזה בדיוק התכוון פרשננו, ואומרו ששניים על וויליאמס, מישהו חייב להשתחרר. 73 למכבי, 74 לפרטיזן, ועכשיו הזדמנות לשוויון. קר מזג מיקי ברקוביץ', 74-74, כאילו מתחיל מחדש, 7.5 דקות לסיום. בברסלונה, מול היוונים בבית, מה שלא יהיה כנראה בעיה, ובינתיים הכדור של מכבי תל אביב. מוטי אוסטי מפלס דרך בין חתחתים שם, ברקוביץ' זורק. יופי. לא ראינו הערב הרבה את ברקוביץ' בפינה האהובה עליו, שם בצד ימין, אבל הנה הזדמנות טובה. 78 למכבי, 80 לפרטיזן בלגרד. רק 2 נקודות יתרון. עכשיו פשיש מתחת לסל, נחסם על ידי וויליאמס. הכדור אל פרי בטעות, ויופי. עכשיו סילבר. סילבר זרק את הכדור אי שם. הקהל לא משחק. סילברמן לחטוף את הכדור נכשל. גם מיקי ניסה לגנוב ולא הצליח. עכשיו פטרוביץ' משבעה מטרים, מדייק. יתרון 2 נקודות לפרטיזן. 3.5 דקות לסיום. ובינתיים בצד ימין מוטי אוסטי. מה קרה למוטי אוסטי? הפנים שלו ספוגים בדם. אלן, פליז קאם אנד סי, מה חבר'ה? מוטי אוסטי נפגע, אנחנו היינו עסוקים בעיצומה של ההתקפה של מכבי תל אביב.
יש לו סריטה די עמוקה, אפשר היה לראות. הוא מנסה לספוג את הדם. השעון על 4:27. מוטי ארואסקי יוצא. אורי בערב, הפיזיותרפיסט של מכבי תל אביב, יטפל בו. ועכשיו גם מנקים את המשטח, הפעם לא מזהה. ובכן, 4.5 דקות לקראת הסיום, שתי הקבוצות למעשה משחקות בלי הרכזים שלהם. סלבניץ', אנחנו רואים כאן את מוטי על הספסל, פצוע, סלבניץ' שיכול להפוך לארבע. מכבי תל אביב לוחצת על כל המגרש עכשיו. משחק עכשיו הקבוצה היוגוסלבית מספר 7, קרקז, איבד את הכדור, הנגיעה הראשונה שלו, ברקוביץ' הולך אל הסל, ומשיג סל מכיוון שההצמדה אל הלוח אינה חוקית בכדור סל. זה בא כדי למנוע מן השחקנים הגבוהים לעצור את הכדור בדרך לא חוקית. ברקוביץ' חבוש, אנחנו לא יודעים אם יחזור לשחק במצב כזה. שוויון 84, 2:50 לסיום. קרקז מסר את הכדור, סילבר ניסה לחטוף והצליח בסופו של דבר, פרקוביץ' מקבל את הכדור לצד וחצי כמו שצריך. 86 למכבי תל אביב, 84 לפרטיזן בלגרד. 2:32 לסיום. קנטו דליפגיץ' עכשיו, הזמן עובר ובינתיים עבירה של דליפגיץ'. השופט ריצ'רדסון נדמה לי איבד קצת העשתונות ודליפגיץ' לא מוכן לקבל את הדין. עבירה רביעית לדראז'ן דליפגיץ', עוד אחת מאותן החלטות של שופט שאתה לפעמים רואה ואומר זכותו, דעתו. המשחקים של מכבי היו בזמנו מסווגים בטלוויזיה כתוכניות בידור. בזמן האחרון, מאז שאורסון ולס ירד מן המסך, הם מסווגות, אני חושב, כסדרת מתח. אין לנו פה משחק אחד שעובר בשקט, וזה מעניין. משחק בסופו של דבר מגיע להחלטה של שופט, אבל אין לי שום ספק שבסופו של דבר תנצח הקבוצה הטובה יותר. והקבוצה הטובה יותר אולי בדרך לניצחון, כאשר ג'ק צימרמן זורק עוד כדור אחד בפנים, ועכשיו סוף סוף למכבי תל אביב 4 נקודות יתרון. 88-84, 2:17 לסיום. עכשיו שתי עיניים של ברקוביץ' ללו סילבר. מכניס הכדור פנימה לפטרוביץ'. חסימה טובה מאוד של אירן וויליאמס. אולי זה נתן למכבי תל אביב את הסיכוי לגמור את המשחק הזה כמו שצריך. עכשיו אירן וויליאמס מקבל כדור כמעט אבוד מג'ק צימרמן, מחכה לעזרה. מאחור מגיע פרי. הכדור של וויליאמס אל סילבר. מרגיע קצת את האווירה. 1:30 לסיום. ג'ק צימרמן עם הכדור. ברקוביץ'. עוד 8-7 שניות. צריך לזרוק. לא הולך היום, אבל אל וויליאמס מתחת לסל. לא מצליח. עוד ניסיון. ועוד ניסיון. עכשיו הכדור בחוץ ליוגוסלבים. 1:13 לסיום. פרי על כדור חוזר. צימרמן ממהר. הזמן עכשיו משחק עם מכבי תל אביב. סילבר זורק, קצר מדי, לא טוב, אף אחד לא בא לכדור החוזר. מיקי ברקוביץ' נאבק שם, אבל חוץ ליוגוסלבי. רבותיי, זה המצב, 1 בדיוק לסיום, 4 נקודות למכבי תל אביב. ריסטנוביץ', זורקיץ', פטרוביץ', שריקה לעבירה של אירן וויליאמס. עוד ניסיון אחד כדי לתקן. 85 לפרטיזן, 88 למכבי תל אביב. רק 2 נקודות יתרון עכשיו. 51 שניות לסיום. 88-86. מכבי תל אביב אסור עכשיו לאבד את הכדור. ברקוביץ' מקבל. סילבר בא לקחת. עדיין לא יכול. פרי, ברקוביץ', ברקוביץ' מנסה ללכת אל הסל. עדיין לא. פרי, שוב ברקוביץ'. איך עוברים פנימה? ברקוביץ' נאמר על זריקה. בחוץ! אירן וויליאמס נלחם, הפסיד את הכדור. 25 שניות לסיום, היוגוסלבים יכולים להשוות. עכשיו צריך להיזהר גם מעבירה. זורקיץ' עם הכדור, קליין על הקו, אומר לחניכים, צועק, אבל הם לא שומעים אותו. הכדור של ריסטנוביץ', דליפגיץ' יזרוק, לא הצליח. הכדור של מכבי תל אביב, מה מורה השופט? השופט דורן החליט החלטה. של מי הכדור?
פטרוביץ' בא להתווכח קצת עם השופט, גם קליין נמצא שם. השעון כמו שאתם רואים על 3 שניות לסיום. למה זה צריך להיגמר ככה? שוב, כמו שקורה יותר מדי בזמן האחרון, הטכניקה משחקת תפקיד חשוב מדי בסיומם של המשחקים. קשה להבין מתנועותיו של דורן יחד עם ריצ'רדסון של מי הכדור. ריצ'רדסון מסביר משהו ליוגוסלבים, נדמה לי שהוא מסביר להם שהכדור של מכבי תל אביב. דורן מסביר שהוא לא שרק שום דבר וגם לא שמענו כאן שריקה, פשוט מאוד היה כדור של מכבי. היוגוסלבים טוענים שאחד משחקני מכבי נגע בכדור ברגלו והם דורשים שהכדור יעבור אליהם. כך או כך הכדור הוא של מכבי, 3 שניות מכבי תל אביב יצטרכו להחזיק בכדור עד לסיום המשחק. זכרו, השעון מתחיל לפעול כאשר השחקן בשדה מקבל את המסירה. הנה פרי קיבל, עכשיו השעון רץ ועכשיו יש לו זמן למסור והשעון מצלצל. סיום המשחק בדרך הקשה אומנם, אבל גבירותיי ורבותיי, מכבי תל אביב שוב נגמר גביע אירופה לאלופות, ושוב לידינו השחקנים היוגוסלבים משמיעים נאצות לעבר המזכירות. אבל זה לא משנה את העובדה, מכבי תל אביב